שתעבוד, מעולם לא לימדו תורה ומצוות. מסביב הוא מוקף באומות העולם, רוצה הוא להיות כמו כולם. לפתע פתאום מאודו מתלבט, כיצד לנטוש את האמת. נקישה הוא שומע על דלת ביתו, ואין קץ להפתעתו. בפתח ניצב חסיד מזוקן, לא בטעות הוא הגיע לכאן. חבילה של מצות מרחוק הוא הביא, במיוחד לאותו יהוד. קרוב שוב נזכה לראות אותו.